מה קורה? כמה זמן לא הצלמנו? אני חושבת שמאז שצילמנו שהתקשרו אלינו ואמרו לנו ש... We're pregnant. לא צילמנו 10 ימים. לקחנו את הזמן כזה ליהנות מהבשורות, להתרגש. לעשות עוד כמה בדיקות דם. עוד כמה הרבה. הייתי צריכה אחרי שהיא אמרה לנו שהבטא חיובית לעשות אחרי יומיים עוד פעם בדיקה דם, ואז הם התבלבלו והם לא עשו לי את הבדיקה דם הנכונה, אז יום למחרת עשיתי עוד פעם בדיקה דם. אחרי זה הייתי צריכה עוד פעם, כאילו בטא שלישית, אחרי יומיים. עכשיו בגלל ששינו לי את הרצף, אז הייתי צריכה לעשות את הבטא בדיקה דם בשישי בבוקר. עכשיו שישי בבוקר זה אומר רק במדיקל סנטר בהרצליה, כי אף קופת חולים לא עושה בשישי בבוקר. ובאותו שישי זה היה יום הולדת שלי. אז היא קמה מוקדם על הבוקר. כן, אף אחד לא יודע שביום שאירחתי חברות, אז קמתי לפני כן ב-6 בבוקר, יצאתי להרצליה, עשיתי את הבדיקת דם, וחזרתי לאשדוד להתאפר, לעזור לבן עם הבישולים, להתאפר, ואז לארח את החברות שלי למסיבת יום הולדת. אז כשאתם צופות בזה עכשיו, תדעו לכם שבבוקר הייתי בהרצליה. אני חושבת שזו פשוט המתנת יום הולדת הכי קסומה שיכולתי לקבל. וגם זו. חיים שלי. אז היום אנחנו באנו לאולטרסאונד. אולטרסאונד ראשון! בתקווה לשמוע דפיקות לב. אתה מתרגש? מאוד. אני כל כך מקווה בעזרת השם שהכל בסדר והכל תקין ו... כאילו כל השלב הזה מאוד מלחיץ, גם כשאומרים לך שאת בהיריון, תמיד יש את הסיכונים הנלווים ואת כאילו משתדלת לא לחשוב עליהם, אבל... יש, עם שני, אם מרגיש או שזה. עם גבירתי. איזה סבבה פה. ממש. שעה 5:18. ו... הקדמנו לשם שינוי. אכלנו, אנחנו שבעים. מדהים שהחנות שלי כאילו חצי פתוחה. מדהים. מוכנה לאולטרסאונד. אין מה לעשות, כשאני מתרגש אין לי הרבה מה להגיד. אני פשוט מתרגש. תפנן לנו קצת בשמש. ונראה לי גם ככה לא נחזור הביתה אחרי הבדיקה, כי כאילו זה פשוט להתקע בפקקים הכי נוראים של איילון בשעה הכי נוראית שיכולה להיות. אז נראה לי פשוט נלך לשתות קפה איפשהו. כן. נכון? כן. נשרוף את הזמן עד איזה 7:30? כן, נראה לפי הווייז, נתח לי טוב לצאת מפה. היום יום חמישי. אולי עד 8:30. כן. כן, יש לנו חברים בהרצליה ללכת להתנחל אצלם. אז זה הלחם שלך, זה שק ההיריון, העיגול הזה. אוקיי. אז אין לך תאומים, יש לך. נרניה. הייתי בטוחה שישניים. מהפחד. פעם יש שק אחד. זה מה שאני מצפה לראות בשלב הזה של איזה שבוע אני? 5. מה יש? אני רגועה. שמה, שזה רק אחד? יש לנו נגט אחד. ואם היו 2? הייתי מתה. את אומרת תודה. ברור שהייתי אומרת תודה, ואחרי זה הייתי מתה. אוהב. במקום לעמוד בפקקים. איך טעים. מה קורה, חיים שלי? איך את מרגישה? לייק שט. יש לי בחילות. יש! כבר 4 ימים.
כל היום. כן. אני נראית כמו שיט. לא נראית כמו שיט. לא, אני מזה לא מרגישה טוב. אבל תכף, embrace it. אני מדבר כאילו מניסיון, אבל אני פשוט מנסה לעודד אותה חיים שלי. אני כל כך שונאת להקיא, וכל כך בא לי להקיא. וכל הזמן עולה לי ועולה לי. מה עולה לך? בטח, בטח בא לך להקיא. יש לך מעפפון חמוץ בקבע, יש לך לרבות דקה, ופתאום איזה כריך עם טונה, ופתאום רביולי. עוצר, עוצר פה. אל תזכיר אוכל אחר. טוב. שבוע 6 פלוס 3. דומה לי רצח. אחר שאני ישן. טוב, אנחנו נחזור אליכם בהמשך היומן שלנו. היי! אני לא זוכרת אפילו מתי הפסקנו לצלם, נראה לי כשהלכנו לאולטרסאונד. שעדיין כאילו זה לא היה אולטרסאונד של דפיקות לב, אנחנו של פעימות לב. אנחנו מחכים לעוד שבועיים נראה לי כדי ללכת. חזרתי לא מזמן מהים, רציתי להראות לכם. אני מרגישה שקצת כאילו, לא יודעת, אולי זה מכל האוכל שאני אוכלת. אבל אני שבוע שביעי, וככה הבטן שלי נראית. אני יודעת שכאילו לחלק לא יוצאת בטן בכלל, עד שבוע 10-12 כזה, אבל לא יודעת. אני מרגישה שכזה. יש פה קצת בטן. אני מרגישה לאחרונה קשוח. אני כאילו משתדלת להיות בסושיאל מדיה, להיות באינסטגרם, אני לא מצליחה כל כך ביוטיוב, אני פשוט ממש ממש סובלת מבחילות. אני לא מקיאה, אני שונאת להקיא, אז אני ממש משתדלת גם לא להקיא. אבל אני ממש סובלת מבחילות. זה התחיל לי ביום שהלכנו לרופא, אז שבוע 5, וזה אומר שאני כבר שבועיים עם בחילות. אני חושבת שהפסק, אני לא שותה קפה כבר שבוע, לא נגעתי בקפה, אני לא שותה קולה כבר שבוע, אני משתדלת לנשנש כל הזמן משהו קטן, אני קרייבינג למלוכים, נניח לא בא לי בכלל על מתוק, אבל לא יודעת. בינתיים כאילו קצת קשוח לי, בגלל זה אני לא מצליחה כל כך לצלם סרטונים, וגם לא לעשות ולוגים, כי אני כל היום כזה, לא כיף. אבל אומרים שזה עובר עוד מעט, אז אני מקווה שזה יעבור כמה שיותר מהר. וזהו. רציתי לעשות לכם אפדייט קצר. נראה לי אני אלך לאכול משהו. זהו, אני לא יודעת אם כאילו יצא לי הבדל או שאני פשוט משמינה מכל מה שאני אוכלת. אני אוכלת מלא. ליטרלי. בסדר. Anything for you, baby. הלו! הלו! הרבה זמן לא התראינו. כן, פעם אחרונה שהתראינו הייתי בלב הבחילות. לב הבחילות. עדיין בלב הבחילות. אני שבוע 9. שבוע 9. 9. אומייגאד, 9 שבועות. כאילו, בייסיקלי זה 7 שבועות מאז שעשינו את ההפריה. ולכל אלה שהגיבו, איך היא רזתה? תודה רבה. וואי, אני מעלה תמונות באינסטגרם ואתם רק כותבות לי כזה וואו, איך רזית, וואי, איזה סוג כושר את עושה, ואני כזה, אני כל היום אוכלת. אז אנחנו בדרך. היום יש יום מאוד מרגש. אולטרסאונד ראשון. ראשון? שני. נחשב, כן, זה שני. אולטרסאונד שני. אבל מה זה? מה זה מה? איזה אולטרסאונד זה? הם היו איתנו גם באולטרסאונד הקודם. מה זאת אומרת איזה אולטרסאונד זה? אולטרסאונד לשמוע דפיקות לב. נכון. לא את שלנו, את שלנו שומעים עד לאליכם. ואנחנו מאוד מתרגשים. הלו?
קטן. זה הראש, okay. זה הגוף, זה פעימות הלב, זה ידיים, זה רגליים. איזה חמוד! רגע, ניקח את תמונה טובה. רואים, כבדה? אתה רואה שיש תנועות גם? כן. אתה רואה שזז? ראיתי את הידיים ככה, נכון? כן, נכון. ידיים, רגליים, עושה תנועות להתיישב. אז אני כאן עם פרופסור פרידלר. זה הבוטן שלנו. ופרופסור פרידלר אמר שהכל נראה בסדר ושאנחנו יכולים מכאן להתקדם למרפאה. ובאותה הזדמנות, באמת אני לא משוחדת, אין פה שום שטאפ, כאילו הגעתי אליך אחי קלולס. תודה ענקית ענקית ענקית, ואני אשאיר לכם את כל הפרטים של פרופסור פרידלר והמרפאה בתיבת המידע, אם אתם רוצות להתייעץ, לקבוע פגישה, שום דבר לא מחייב, בהחלט זה המקום. We did it. חיים שלי. טוב, בן עומד להתעלה. כן, אנחנו הולכים לספר לאמא שלי. היא בעצם... כאילו סיפרנו לה שאנחנו בתהליך, שהתחלנו את ה-IVF, אבל עוד לא יצא לנו... לספר לה על כל ההתפתחויות. כן. אז הלכנו לחנות צילום, וקנינו, פיתחנו את התמונה של האולטרסאונד שקיבלנו אתמול, ועשינו לה מסגרת של תמונה, וכתבנו לה... מחכה לי לפגוש אותך. סבתוש. מחכה לפגוש אותך. מחכה, אנחנו לא יודעים לפגוש אותך. והתאריך המיועד. כן. ואז בייבי לדרן. וואי, נראה לי, מה זה תתרגש? תתעלף. טוב, הבאנו לך משהו קטן. מה? אני לא יודעת משהו קטן. אני לא יודעת לבוא בידיים ריקות. פעם באה אני אומרת לשכנה שהיא לא תהיה... חיים. חיים. חיים שלי. אוי, תמיכה כל כך. אני מכל הלב. תקראי. טוב, את מתרגשת? אני מאוד, מאוד. מכל הלב אוהבת אתכם. רק שיהיה בשמחות. תראי להם מה קיבלת. נגד! היי! יום רביעי, ה-16 ליוני. חשוב תאריכים. זה חשוב תאריכים, כי התחלתי לערוך את הוולוגים וזה עשה לי קצת בעיות. אמא שלי בדיוק מחנה עכשיו, ואנחנו הולכים לשקיפות אורפית. אצל דוקטור שנב. אז סופר, אתה מתרגש? חיים שלי. יאללה. סוף סוף לשמוע אותו קצת, התגעגעתי אליו. מי? לבבסיטו. את שמעת את הדפיקות, אני לא הייתי. אנחנו נבקש ממנו שתשמע. אז גם אולי של פעם ראשונה לדעת, to feel it, the baby. רק הכל בסדר. בעזרת השם, הכל בסדר. הוא רק יגיד לך שיש רגליים ארוכות ואורך יפה כמו של אמא שלו. אף אחד לא יכול לרדת לראש למהות הרגש שלי, כאילו התינוקת, הולכת לי תינוקת, תינוק, whatever, כאילו תינוקת, תינוקת גם במשפחה מאוחדת, בן, זה לא ש... שבגלל שהיא הקטנה שלי אז היא הקטנה, היא הקטנה של המשפחה, אבל היא הקטנה. רגע, תאומי, מה, היא נכנסה לתיכון? היא אחיינית הכי קטנה, נכון? כן. היא בתיכון, אבל רגע, היא לא בגאולי. היא לא בכיתה י' ואבא שלי עדיין בטוח שאני עולה לי י' ב'. אבא שלי איזה כיתה י' ב' 5, לא? מה צבא? רגע. יאללה, נעלה. יאללה.
התחלתי לערוך. מאיפה אני יודע? אני לא מכיר. כשהם היו אצל אמא שלי במה, כשהם היו תינוקות. ושלמה מה? נכנס ככה. סתם, לא, לא, לא. בוקר טוב. וכל האימהות כזה. כי פה לא עובדות, היא הרי ערב לפני, נבדקו אצלו. שנהב שיניים, שנהב אולפה פאו. שנהב. אנחנו... The Ivory Tower. תקשיבי, אני מרגישה שאני קצת סוגרת איתו מעגל. למה? כי לא שיתפתי אותם, אבל לפני... אני חושבת באוגוסט הייתי אצלו, אולי... לא, אולי ביוני, שלפני שנה הייתי אצלו, כשלא קיבלתי מחזור. והוא בדק אותי, הלכתי באופן פרטי, והוא אמר לי, את רוצה להיות אימא? ואמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, אז אני מציעה שללכת לעשות טיפולי פוריות, ויפה שעה אחת קודם. וכאילו, פתאום כאילו אני אצלו אחרי... אז מה, חמודיקה? פשוט, תקשיבו זה. מאמי, איך היה לך לשמוע את הדפיקות? הוא לא שמע. אני לא שמעתי עד עכשיו. את הדפיקות? הוא לא שמע דפיקות לבד עכשיו. לא? לא. עוד שנייה אחת. כן? חיים שלי. וואי, האמת, איזה בדיקה כיפית. כן? תקשיבי, אני פעם, אני חודד. אמא, אני לפני... טוב, עכשיו תקנו לי לעשות... כמעט חודש לא ראיתי אולטרסאונד. תחשבי, את כאילו... את מחכה לראות אותו. לא, עכשיו ראו, הוא בא. ראו, הוא בא. איזה כיף ללכת ככה למשמעת. חיים שלי. טוב. אז... רגע, את צריכה לקחת אותו? לא, אני הבאתי עם רכב. לא, הוא עם האוטו שלו. אז עשינו את השקיפות. איזו בדיקה מרגשת. מאוד. מאוד. הנה, שישמעו אותי, מאוד. היא אמרה שלא שומעים טוב את זה גם. מחר אני אלך לעשות בדיקת דם על הבוקר. יש לי כבר הפנייה. וזהו. חיים שלי. אימוש! סבתוש! ייי, בייבי! הלו! שיו עם יד ועם בעל. אני עדיין תיגעת על כך. מה קורה? אני רואה כבר לא עושה. נכון, באמת על זה. זהו, מה שאתה רוצה להגיד להם על זה? אתם מתרגשות לי, דודו? ביץ'. אני אמרתי ליאן, נכון, היא אמרה מה סיכוי, אמרתי, הלוואי שתום תספר לנו במפגש שהיא בהיריון. הלו, את נבוכה, אתה יצרוח כאילו. טוב, די, אני לא יכולה לדעת. טוב. רון, כאילו. איזה כיף, אני מתרגשת כל כך. איזה כיף. רוביודודה. וואי. תפוציני, תפוציני, אני אומרת לה. זה פלסין כקצה. כקצה. אז אילי, מה אתה רוצה? בן דוד או בדודה? אני רוצה... אני רוצה בדודה. אני מסכימה לי ללמד אותו להרים גלגל. בטח! נרים איתו. הוא מחזיר לך את זה שאת אוכלת איתם שטיחים בזמן שאני אהיה בחול. אתה תרים איתו גלגל, אנחנו נחטוף אותו. לא! איך אתה תרים איתו גלגל?
ככה לא שמן. הוא לא גדול, אני רוצה להרים איתו גלגל. בסדר, אבל הוא קריד קטן, הוא בתוך הבטן. איך אתה רואה? בואי נגיש אותו. כן, הוא רוצה להרים גלגל. אני עוד לא יודעת. למה לא גילו לך ש... לא, לא שנייה. הוא עדיין קטן, עדיין לא יודעים. כי זה עוד מוקדם, אז עדיין לא יודעים. עוד חודש ויגיד. מה אתם חושבים? שיש לכל אחד יגיד ואנחנו עוד כמה חודשים נסתכל ונראה מי צדק. בן! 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 רומי? בת! בת? בת, אוקיי. אז אנחנו נראה אחר כך מי צדק. טום טום, תעשי עם הבלון הגדול הזה ואת תפתחי. אנחנו, ברור שאנחנו נעשה, נעשה מסיבה ויהיה לנו שולחן ענקיסטי של ממתקים. אבל בצבע תכלת ובצבע ורוד. אבל טום! ומה את רואה? אבל טום גדול. אני רוצה בת. בגלל זה חמוד. טום, אבל לא גדול גדול. גדול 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 גדול. גדול גדול גדול. ואני אפוצץ אותו ואז אנחנו נראה איזה צבע יצא. יאללה. מה יכול? אני ו... אני רוצה לא, היא לא משקרת. אה, רופא. טוב, ביי. איזה נסיך. איזה גדול. אז מה אתם אומרים? הוא יהיה לו חבר או יהיה לה חתן? מה? יהיה לו חבר או יהיה לה חתן? זה לא יפה עם מה זה באינסטגרם. בוא נעשה תמונה אור ליטוש. בוא נעשה סלפי שלושתנו. רגע שנייה, אבל שגם התינוק יקנה. למי? כפרה עלייך. למה? לא הבנתי. שגם התינוק ייכנס לתמונה. חיים שלי. אורלי, אני בהיריון. כפרה, אימא. עדכונון, אני שבוע 13, שזה בגלל השבוע האחרון של השליש הראשון. זאת אומרת שכאילו איך שהשבוע הזה מסתיים אני אמורה כאילו להרגיש הכי פרפרים וזה. והזמנתי קפה לראשונה מזה שלושה חודשים. טעים לך? טעים לי. אה, התפצה. ים, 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 לחיים, ים, לחיים, לחיים. אני כבר שתיתי, זה אספרסו, זה כבר אספרסו, חייב לשתות אותו חם. מה אני אעשה? חיים.